פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם יתברך פרשת שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. ובלב הפרשה פרק ט"ו פסוק ל"א התורה אומרת כי דבר אדוני בזה ואת מצוותו הפר יכרת תכרת הנפש ההיא עוונה בה. על המילים האלו יכרת תכרת שמגיע על דבר השם בזה. מי זה דבר השם בזה? כותב מרן בשולחן ערוך יורה דעה בסימן רמ"ג סעיף ו: עוון גדול הוא לבזות תלמידי חכמים או לשנותן, וכל המבזה את החכמים אין לו חלק לעולם הבא, והוא בכלל כי דבר השם בזה. כלומר הפסוק הזה שמופיע בפרשה שלנו, שרגילות בדרך כלל לדבר בפרשה הזאת על עניין המרגלים ושוכחים נושאים אחרים נפלאים שיש בפרשה. אחד הנושאים זה הדבר הזה, שיש בן אדם שזכה לכבד תלמידי חכמים, אז מכוח הדבקות שלו בחכמים הוא יכול לזכות לכל מעלה טובה, כמו שאמר שלמה המלך, הולך את חכמים יחכם. מספיק שהוא הולך איתם הוא כבר נעשה חכם. ועוד, שכשהם מקבלים שפע והוא נמצא לידם, הוא מקבל שפע איתם ביחד. אז כאלה מצוות. כותב החפץ חיים שהקדוש ברוך הוא חלק מהכבוד שלו לאותם חכמים, אותם אנשים שעוסקים בתורה. והגמרא בסנהדרין צדיתת אומרת שאדם שמבזה את החכמים אין לו חלק לעולם הבא, כי הוא בעצם מבזה את דבר השם בעולם. החכמים באו להורות מה דבר הקדוש ברוך הוא בעולם. ולכן הגמרא אומרת, כל המבזה תלמיד חכם אין רפואה למכתו. כך אמר עליו השלום מרן רבי יוסף שלום אלישיב, ששאלו אותו על מה מתפשטת המחלה הארורה הזאת בזמנם, גם בתוך הציבור של שומרי תורה ומצוות, לא יבוא ולא יהיה. אז הוא אמר, בגלל שמבזים תלמידי חכמים שאינם מהזרם שלי. כל אחד אומר, הוא לא מדבר על האדמו"ר שלו, הוא מדבר על האדמו"ר של השני, או על החכם של הסוג ההוא, בין אם זה ליטאי או ספרדי או חסידי, מה זה משנה. מכל מקום תלמידי חכמים הם, והמבזה תלמיד חכם אין רפואה למכתו. והגמרא אומרת, לא חרבה ירושלים אלא בשביל שביזו בה תלמידי חכמים. ועל זה הגמרא אומרת, אמר רבי יהושע בן לוי, כל המספר אחר מיתתן של תלמידי חכמים נופל בגאונם. מה זה מספר אחר מיתתם? ראשי כתב מדבר בגנותן. כל הדברים שאמרתי מופיעים בפרשה שלנו בשתי מילים, כי דבר השם בזה ואת מצוותו יפר יכרת יכרת הנפש ההיא עוונה בה. על מה זה מדבר? על מי שמבזה תלמיד חכם. פעמים רבות אדם לומד תורה, מלמד תורה, זכה, אבל הוא רק מבזה תלמידי חכמים, במרכאות אני אומר. רק אדם כזה עובר על מה שכתב מרן ויורד דעה רמ"ג בסעיף ו, והוא מביא את הפסוק שלנו, והוא בכלל כדבר השם בזה. האדם הזה מאבד את חלקו לעולם הבא. אז שמא יאמר האדם, טוב, איבד את החלק שלו, יגיע למעלה, האם שם יהיה מזור למכתו או לא? ייכנס שם, יעשה איזה צחצוח בגיהנום, זה יעבור? אין רפואה, אז מה עושים? אין רפואה. זהו, הוא הלך? מה, נגמר? מה נעשה איתו? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הכול נהיה בדברו. ואז מה? ואז הפגישה שהקדשו אותו כל הזמן, אתה אומר, אולי זה יעזור. רבי יעקב אומר, הוא יהיה אפר תחת כפות רגלי הצדיקים, ידרכו עליו יקדשו, אולי זה יעזור. אני לא יודע אם זו סברה שלו, אבל זה מפורש ביערות דבש. רבי יונתן אייבשיץ כותב שמה שכתוב, ועשותם רשעים כי יהיו אפר תחת כפות רגלי הצדיקים, כשיהיו תחת כפות רגלי הצדיקים, ידרכו עליהם הצדיקים, יתקנו אותם. טוב, זה סוג מסוים של צדיקים וגם סוג מסוים של רשעים. אבל כנראה הוא ראה את רבי יונתן הזה.
אז להבין מה זה ביזיון תלמיד חכם, וכמה בשמיים הקדוש ברוך הוא לא מוחל על הדבר הזה עד שאדם יפייס את אותו תלמיד חכם. יש בדבר הזה הרבה סיפורים מבהילים גם בדורות שלנו, לא לחינם. היה בפטירתו של רבה של אמריקה, האמת שהוא היה הרב של כל העולם, משה פיינשטיין, בעל האגרות משה, עד שאמר לי פעם תלמיד חכם, שהיו אומרים להם לפני 40-50 שנה, תלמיד חכם שהיה הולך לחוץ לארץ כדי לכהן פאר באחת הקהילות, היה אומר לראשי הקהילה, מה אני צריך לדעת כדי שהדברים יצליחו פה? היה מגיש לו כרטיס, הוא חשב שבפנים יש את כל הסעיפים של הקהילה ודברים שצריך לדעת, היה כתוב עליו טלפון, מה זה? אמר לו, זה הטלפון של משה פיינשטיין, אם תעשה כל מה שהוא יגיד לך, מובטחת לך הצלחה. זהו, כך היה. הוא היה המילה הראשונה והאחרונה בתורה בכל העולם היהודי, אבל בעיקר באמריקה הוא פעל, בעל האגרות משה. והוא עליו השלום, נח נפשי מתי? י"ג אדר, וההלוויה הייתה פה. מיד סמוך ונראה להלוויה שלו, היה אחד פה מתושבי ארץ ישראל, ש... קיבל כאבים גדולים מאוד ופונה לבית חולים ועושים לו בדיקות והראש שלו כאבים חזקים מאוד אבל לא מוצאים שום דבר, המדדים לא טובים, החום עולה יורד, מנסים לייצב, לא מבינים. שלח את כל המשפחה שלו, הלכו, שאלו ברבנים, שאלו, הגיע לאחד מהגדולים פה, לא כתוב מי, אבל זה צריך להיות מישהו שבקיא בקורל הגרא, יכול להיות שזה היה פה מי שהיה זקן המקובלים, הרב כדורי. אז הוא שאל אותו, הביאו לו את השם, אז הוא חייך, הוא ידע לפני כן כבר, אבל עשה לו גורל הגרא, והיה כתוב את הפסוק, מדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? אמר לכו, תשאלו אותו, אם הוא דיבר על רב משה פיינשטיין, עכשיו היה הלוויה שלו. שאלו אותו, חשב, אני, מה יש לי רב משה פיינשטיין? עד רבה גם הייתי בהלוויה שלו. הרב אומר, גם היה בהלוויה. מה תבדקו, לא אמר כלום בהלוויה? אז הוא נזכר שבהלוויה, כיוון שזה היה בזמן שעכשיו פורים והאריכו בהספדים, חכם בפניו, אז הוא אמר, עד מתי ככה? נפסיד את כל היום וזהו. כיוון שהוציא את המילים האלה מנפה, נזעוק. נזכר, אמר, תגידו לרב כך וכך. אמר, ייקח 10 אנשים גדולים, בני חורין, יעלה לקברו של רבי משה, יוריד הנעליים שלו, ילך 400 כמנודה, ויאמר מחילה, כמו שכתוב בפוסקים, חטאתי להשם אלוקי ישראל, לגאון ששוכב כאן, רבי משה פיינשטיין, וכו', ויבקש מחילה. לא, זה היה פה, אבאלה. זה היה פה, אתה אולי אתה אפילו היית, רק אתה לא זוכר. היית. אז היית בהלוויה. אז מה חשבת? שעשו לו הלוויה פה, לקחו אותו אחרי זה לשם? לא, חבל. נראה לי עשית ענווה שאנחנו לא נדע שהיית שם. איזה זיכרון. ברוך השם, לא חסר לו כלום. הר המנוחות. וזה נקרא והווה זהיר בגחלתן שלא תיחווה בר מינן. אפילו שהוא נפטר. לכן נזהרו רבותינו. מאוד מאוד כל הזמן, להתריע על הדבר הנורא הזה, לא לדבר על תלמידי חכמים, אף אחד מהם. למה אני אומר את זה? אגיד לך למה אני אומר. השבוע פגשתי תלמיד יקר שהגיע לאיזה מקום, ששם דיברו על תלמידי חכמים. אז אמרתי לו, תדע לך, אם אתה מחפש לעצמך צרות, אם אתה רוצה סגולה לחיות בייסורים ולבסוף להיפטר בלי תשובה, זה הדבר הזה, מי שמדבר על תלמידי חכמים. וזה דווקא הפרשה שלנו, כי דבר השם בזב את מצוותו יפר יקרא תקרא את הנפש היא עוונה בה, זה מופיע מפורש בשולחן ערוך, שאיסור גדול לבזות החכמים או לסנותן. ואיך אפשר? אדם יחנך את בני ביתו לתורה, והוא עצמו משתדל לשמור קלה כבחמורה, והוא רק מדבר על תלמידי חכמים, לא שווה כל החינוך שלו. ואחת הדברים שזיכו פה בשכונה הזאת היקרה, אנשים שהיו אנשים פשוטים לכאורה, עובדים לפרנסתם, לא למדו בישיבות קדושות, אבל הבנים שלהם, הנכדים שלהם, יצאו גדולי תורה.
אדון אפרים, אמת או לא? אמת. כי האבות היו מכבדים תלמידי חכמים בכל מאודם. לאו דווקא את הרב עובדיה. מכיבדו את הרב עובדיה ואת רב שלום שבדרון, ואת הרב כדורי, ואחד אחד, כל מי שהיה, והיו פה רבים. רבים היו. רב שמואל דרזי פה, והמקובלים היה. היה או לא היה? היה, היה. וחכם אפרים הכהן ורבי עזרא עתיה, והרב שרבני, ומי לא? רק היו רואים חכם, רצים. הבן רואה, אבא, מה אתה עושה? אבא, זה דמות בעינה, פתאום אבא רץ. הוא לא חכם, רוץ מהר, תנשק לו את היד, יברך אותך. אתה מייקר תלמידי חכמים, אומר הקדוש ברוך הוא. מי שמייקר תלמידי חכמים, זוכה לבנים תלמידי חכמים. אתה מכבד אותם, אתה זוכה. חכם יעקב, כאשר הוא אין היה פה. חכם יעקב. לא, אם מייקר תלמידי חכמים. תיקנו את האבא, אמר. כן, אדון אפרים? כן, כן. אני עומד פה. מי הוא שלא רב? אוי, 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 אוי. מי לא מכיר אותו? הוא לא הרבה זמן נפטר. שלוש, ארבע שנים שהוא נפטר. אולי בפנים. ואיזה בן הוא זכה. ולעינר, השם יוסיף לו. איזה בן יקר. אז זה דבר נפלא שאדם לא קולט. השם לא ביקש ממך ללמוד יומם ולילה כדי שהבן יצא תמיד חכם. פעמים יש כאלה שהם לכאורה לא זזים מהספר, אבל הבנים שלהם יוצאים פושעים גדולים. מה נעשה? באמת אני לא יודע, נראה לי עוונות הדור תפסו בי. לא עוונות הדור, זה שאתה מדבר תלמידי חכמים. תייקר תלמידי חכמים, הבנים יוצאים תלמידי חכמים. זה פלא הדבר הזה. הלאה ואחי, יש השם ישמור ויציל. כתרוג שממשיך על אותה משפחה שהאבא הגדול דיבר על תלמידי חכמים. יש מעשה נורא, אני אספר אותו, תנסו לזכור את הפרטים, וכדאי לספר את זה בבית, כדי שבבית ידעו כמה חמור הדבר הזה שנקרא לדבר על תלמידי חכמים, ושהקדוש ברוך הוא לא מוחל אפילו שעברו מאות שנים, אפילו אחי, הקדוש ברוך הוא לא מוחל, עד שיבוא תיקון לאותו עניין. היה אחד מגאוני ישראל, היה בעל מופת, היה צדיק, איש הלכה ומקובל גדול. השם שלו היה רבי מרדכי, והוא היה חי באושמינה. שם של מקום, אושמינה. אז זה היה נקרא על שם עירו, רבי מרדכי מאושמינה. הוא חיבר איגרת, שבאיגרת הזאת הוא פרסם מעשה נורא שהיה איתו, והוא מבקש להפיץ את האיגרת הזו. כדי שילמדו ממנה כל עם ישראל, בכל קהילות ישראל, כמה חמור הדבר שמבזים תלמיד חכם. וכך הוא כותב. הוא אומר, תדע שבשנת ה' אלפים שין ה' ה' אלפים שין ה' זה למעלה מ-470 שנה. בסלוניקי, המעשה הרב בסלוניקי, היה שם איש בליעל עשיר גדול כמו קורח ונבל גדול חצוף שהזמינו אותו לבית הדין, הגיע לבית הדין, טענו כנגדו טענות, אמרו לו מה יש לך להגיד? הוא טען טענות אבל לא היה בהם ממש. אב בית הדין היה הגאון הגדול מהריבל, מהרי בן לב, קודש הקודשים. הוא היה ראש החכמים. אז הוא עיין בדין, שמע, שאל שאלות, קיבל תשובות, פסק נגד העשיר הזה. אמר לו, אתה חייב והוא זכאי, צריך לשלם לו. אמר ככה, הפך את השולחן של בית הדין, יצא ככה, עשיר יעני עזות. הלך ברחוב. טוב. הרב סיים את העניינים של בית הדין, סגר את הספר, הלך לכיוון הבית. בא כנגדו העשיר הזה, ככה בשוק ליד כולם, אמר לו, מי אתה שתוציא אותי חייב? נתן לו סטירת לחי לרב ליד כולם. כיוון שזה היה עשיר עז פנים, גבר אלם, אז אף אחד לא אמר כלום. הרב הוריד את הראש, המשיך בדרך, נכנס לחנות של בסם שהיה שם, קרע את הבגד שלו הרב, ואמר שומו שמיים על כך.
שהגענו למצב שלא מקבלים את דין תורה ועוד מבזים את החכם מול כולם. טוב, משם המשיך לביתו עם בגד קרוע, שמי שישאל הוא יגיד לו. זה הבסם הזה בערב הלך לקחת איזה בוסם שמישהו הזמין, נכנס עם הניר שלו שם, הוא רואה חולדה עומדת כנגד, התקרב עם החולדה כדי להפחיד אותה, אז היא קפצה ודחפה את הניר הזה על בגד שהיה שם, הבגד הזה התלקח, פרצה שריפה גדולה, הוא ברח כל עוד נפשו בו, ועלו 5,000 בתים באש, נשרפו כליל, בתים של יהודים, וכמה בתי כנסיות הושחתו מכוח השריפה הזאת, ונהרגו 314 יהודים כמניין שם שדי. עד כאן היה המעשה, וכולם ידעו שזה בגלל זה. בא רבי מרדכי מאושמינה וכותב איגרת בשנת תרמ"א, זה המעשה היה בשנת ש"ה, ובשנת תרמ"א כותב איגרת ביום ו', יום שישי, כ"ח שבט תרמ"א, הוא כותב את התאריך המדויק, לכבוד ידיד השם וידיד נפשי הרב הגאון חריף ובקי, סיני ועוקר הרים, הרב הצדיק, ענב המפורסר, כתר קדוש של תורה, כך הוא כותב לו. רבי פנחס מיכאל, הרב דקהילת קודש אנטיפולה, כותב לו איגרת. מה האיגרת שהוא כותב לו? תראה דבר מפחיד. זה אחרי זה ב-330 שנה. זה היה תפרש ממא', והראשון היה שינה, המעשה מערי בלב, שינה, בלי תף, שינה. אומר לו, אחרי דרישת שלמה הטוב, כבוד תורתו, אני רוצה לספר לך מעשה נורא. מה המעשה הנורא? הוא כותב לו, מעשה הזה לא גילינו לאף אחד. יצניע את המעשה הזה במקום שאין יד אדם שולטת, ואחרי הפטירה יכול לפרסם. טוב. אמר לו, בליל ערב כיפור השנה, תרמ"א, למדתי את השיעור הקבוע לי. כל אחד יש לו שיעור קבוע לעצמו שיושב לומד, חוץ ממה שהוא לומד עם הציבור, עם הכולל, עם החברותא. הוא אומר, נפלה עליי תרדמה, וישנתי. בחלומי בא אליי איש אדר, איש הדור, נשוא פנים. הוא אומר, זקנו גדול, יוצא ממנו אור. הסתכל עליי, נרתעתי. איך הוא אומר? תפס לי את היד ואמר לי, מה לך נרדם? קום קרא אל אלוקיך. הוא אומר, מהזעזוע שהוא ככה תפס אותי, התעוררתי, נבהלתי, אבל אמרתי, החלומות שם ידברו. חלאס. הוא אומר, אבל בכל זאת היה לי קצת נקיפות בלב, למה זה נראה חלום אמיתי. סגרתי הספר, אמרתי, אולי אני עייף, נכנסתי לישון. ליל ערב כיפור. נכנס לישון, אחר בבוקר ערב כיפור, יש הרבה הכנות. נכנס, אומר, אני עולה לישון, עוד פעם מגיע האיש הזה, והפעם שני אנשים באים איתו ביחד. ואמרו האנשים האלו, תדע לך שזה חלום אמת, לא שקר. אל תאמר נואש, תעשה מה שצריך. הסתכלתי עליהם ככה, מה אני צריך לעשות? אז פנה אליו האיש ההדר הזה, האיש המהודר, ואמר לו, פשפש במעשיך, למה אני בא אליך בשליחות העולם העליון? אני בשליחות העולם העליון? מה עשיתי לא טוב? השתוממתי, אדוני יספר לי. הוא נעלם, והתעורר, לא יכול לחזור לישון. לא יודע מה לעשות, מה עשיתי לא טוב? אומר, נכנס כיפור, הוא אחרי זה לא חזר לישון, כל ערב כיפור השתדל לאכול כמצווה, אבל ליבו בא לעימו. נכנס כיפור, וכל הכיפור הוא בכה בכייה גדולה. דבר שלא קרה לו כל החיים, בוכה, בוכה להשם, לא יודע אם זה בגלל החלום, והנפש שלו מפחדת. טוב, ישן בסוכה כהרגלו, כך הוא מספר. ולקראת סוף החג הוא נכנס לישון בסוכה, עוד פעם מגיע אליו האיש ההוא, הפעם בבגדים לבנים, אמר לו, דע לך שהבכייה שבכית בכיפור הועילה מאוד.
אמר לו, הועילה למה? אמר לו, שלחוני כדי שאתה תשכיל ותבין ותבטל את הגזרה שיש עליך. מה, אתה לא מבין? אמר לו, אבל אני בכלל לא יודע איזה גזרה, איזה חטא חטאתי, עכשיו עבר כיפור, לא מחל לי? כיפור מוכל על עשה ועל לא תעשה ועל קריטות ומיטות בית דין, רק צריך קצת איסורים, טוב? אמר, אני רק אומר לך, תתקן ונעלם. הוא אומר, הגיעה שמחת תורה, ניסיתי להסיח דעת מהחלום, אבל הרגשתי שמחה גדולה בלב. הוא אומר, שמחתי באותה שמחת תורה מה שכל החיים לא שמחתי. ורקדתי וחרקרתי בכל עוז ושמחתי שמחה גדולה, לא יכיל רעיון את השמחה שהייתה לי. אנחנו לבית, עשינו סעודת חג, מוצאי שמחת תורה, נכנס לישון, הוא אומר, אני ישן, ואז מגיע אליי עוד פעם האישה. הוא אומר לי, כמה פעמים תטריח אותי מהעולם העליון לבוא אליך עד שתבין? הוא התחיל לבכות בחלום. אומר לו, מחילה אדוני, מה? כבודו לא אומר לי, איך אני אדע? נכון, אדון אפרים, הוא לא אומר לי. תגיד לי. אז הוא הסתכל עליי ככה רבע שעה, והתחלתי לומר לו, בזכות התנאים הקדושים והאמוראים הראשונים והאחרונים שלמדתי תורתם, עד היכן שהיה צריך לי מגעת. אני מבקש שבכוח התורה הזאת כבודו יגלה לי מה קרה כאן. אמר, בוא איתי. הוא הולך, ואני בחלום הולך אחריו. הכניס אותי לאיזה חדר מפואר. אין בשכל האנושי מילים להסביר מה היה היופי של החדר הזה. היה שם כיסא, הוא ישב, הוציע לי כיסא, ישבתי גם. אמר לי, הנני מגלה לך מסתרים, וזה יציל את נפשך ונפש הרעך. תדע לך שאני מהרי בן לב. ובחיי חיותי, יצא פסק דין לאיזה עשיר נשוא פנים, שהיה עז פנים, ולא רצה לקבל הפסק דין. וכשהייתי הולך בשוק, ביזה אותי ונתן לי סטירת לחי ליד כולם, ובגלל הדבר הזה יצא פסק דין בשמיים, שהנשמה הזאת לא תבוא לתיקונה לעולם. לא יהיה לו תקומה. עד שאחד מזרעו יתקן את הפגם הזה. וכיוון שכבודו אחד מזרעו של אותו האיש, אתה מיוצא צאצאי צאצאי צאצאיו. אתה חייב לתקן את זה, או שתדע לך שמכוח הקטרוג הזה כל המשפחה כולם יספו, לא יישאר אחד. שאלו אותי השם יתברך בשמיים, אני רוצה לוותר לו, לא אמרתי לוותר לו, שזה לא כבוד שלי, זה כבוד של התורה. אין לי עסק איתו אישי, הוא לא רצה לציית לדין תורה. אבל השם יתברך יעשה מה שנכון, כדי שיהיה גם כפרה לנפש הזו. אומר, ואז נרתעתי בחלום, זה היה סיפור מזעזע. שאלתי אותו, איך אפשר לתקן את הפגם הזה? מה אני יכול להחיות אותו? אמר, אתה הולך קונה שוט מהריב, מהריב בן לב, שלא, מהריב על. שוט שהוא חיבר. ולומד אותו מתחילתו לסופו, מסופו לתחילתו, עד שיהיה שגור על לשונך כמעט בעל פה. ומכוח זה שאתה תחיה את התורה שלי, יהיה תיקון אחורה לכל הזרע עד אותו אדם, ותתוקן נשמתו גם כן. אמר לו, כמה זמן לערך? אמר לו, לא פחות מארבע שנים שאתה צריך ללמוד את הספר הזה, כמעט בעל פה, מתחילתו לסופו, מסופו לתחילתו. ואז התעורר, הוא ברך אותו והוא התעורר, השתומם על החלום, ובאיגרת הזאת הוא כותב לרבי פנחס מאנטיפה, הוא אומר לו, יש לך מהרי בן לב, תשלח לי בבקשה את הספר. תבין שזה בנפשי הדבר. ידידו בלב החותם בדמעות שליש, מרדכי החונה פה מאושמינה. קיבל את זה רבי פנחס, השתומם, מהר מהר קרא לתלמידו, לך תן לו ספר מהרי בן לב. לקח שוט מהריבל, והיה לומד תשובה תשובה, מתחילה לסוף, מתחילה לסוף, סיים את הספר, היה חוזר עליו כמה פעמים. למעלה מארבע שנים עד שהיה שגור הספר הזה על לשונו כמעט בעל פה. ובאו והודיעו מן החלום שתוקנה נשמתו של אותו עשיר, שהוא מצאצאי צאצאיו.
ללמדנו בה כמה חמור מי שמבזה תלמיד חכם. ויצר הרע מורה הרבה פעמים היתר לדבר הזה. הוא אומר, לא, לא בתלמיד חכם כזה דיברו. הוא מותר לבזותו, הוא מותר לסנותו. צריך לדעת שכל מה שעושה יצר הרע, כבודו הזכיר בחירות, בחירות זה רק איזה טריגר של יצר הרע כדי לגרום לנו לאבד את הראש. אבל זה לאו דווקא בחירות. די, תוקן אחד הזמן. עד מתי יהיה שם ככה גמור? תוקנה נשמתו. זה רבי מורדכי מושמינה, הוא היה מצאצאיו של אותו עשיר. שהוא למד בספר הזה, תיקן את נשמתו של אותו עשיר. אז זה מה הגמרא אומרת. היקרא תיקרא את הנפש שהיא עוונה בה, הגמרא בסנהדרין צדיתת. מה זה היקרא תיקרא את? תדע לך, זה גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. כיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. בתורה שלנו לא כתוב דברים, הלכה למעשה, איך לעשות אותם בלי שיבוא תורה שבעל פה, יבוא החכם שלומד אותה, והוא יגיד לנו, למשל הפרשה שלנו יש מצווה ציצית, קוראים אותה כל יום בקריאת שמע פעמיים. שאלתי היום בבוקר את התלמידים, קראנו רש"י על הפרשה, הגענו לפרשה ציצית. שאלתי אותם, בגד של שלוש כנפות חייב בציצית? אמרו לי לא. ארבע? אמרו לי בטח. חמש? אמרו לי לא. שש? אמרו לי גם לא. אז אמרתי, רק ארבע? אתה חוק. גם בשש וארבע כנפות. בשש גם. אז מארבע ומעלה, חייב בארבע כנפות מתוך הבגד. חמש, שש, שבע. כמה כנפות שיש, ארבע מתוכם חייבות בציצית. נכון? אז אדם עכשיו עושה ציצית. אמרתי להם, עכשיו תביא לו טוב. אנחנו רגילים לקנות את הכל, איך שקנינו את זה ככה. אדם יש לו סדין, הוא מתכסה עם סדין ביום. בלילה הוא מתכסה עם פוך, ביום עם סדין. סדין הזה יש לו ארבע כנפות, חייב בציצית. זה כסות יום, זה לא כסות לילה. אז הוא אומר לכל העולם, כן, לי לא. אני מעולם לא יושן בלילה עם סדין, אני יושן עם פוך. גם בקיץ אני יושן עם פוך. הוא ייחד את זה ליום. הוא ייחד את זה ליום, כן. אז הוא אומר, הוא ייחד את זה, אומר, אני לובש את זה ביום. יש למשל בגד של אישה, נקרא שמלה. יש כנגד ג'לביה. של איזה עדה מסוימת. הם לא יכולים לבוש את זה כי האישה לובשת שמלה? יכולים. למה? זה בגד שגם גבר לובש אותו, נכון? ג'לביה זה. עכשיו יש בן אדם. מצוין. מגיע אדם, אומר, תשמע, בשבילך סדין זה בלילה, בשבילי סדין זה ביום. זה נקרא בגד של בגד של... למה? ככה לא, אני קניתי את זה רק ליום. לא, כשאומרים כסות, אין הכוונה רק שאני לובש את זה בתוך ז'קט. סדין. זה כסות. כן. מה זה כסות? מה שאני מתכסה בו. למשל, ההלכה, בהלכה חוקרים לגבי סדין, לגבי שמחה, לגבי של, היית פעם של? צעיף גדול, גם הוא יש לו ארבע כנפות. חייב בציצית או לא? מה לא יודע? לא צריך? למה? בטלה דעתו של מי? אותו אחד שיושב בזה רק ביום, כל העולם יושב בקרק סוף לילה. אבל הוא אומר, אני קניתי את זה רק ליום. והוא בחיים לא ישתמש בזה בלילה. אז בדרך כלל, בעניינים של הסדין, אומרים, תראה שנוהגים בכל המקומות שעושים סדינים, עושים את הפינות מעוגלות. אז זה מציל את הבן אדם הזה. למה? כי באמת הוא משתמש עם זה ביום, מן החינמי. זה רק ביום. ודאי. אפילו שהוא אומר לך, תשמע, מה אני... מי שמשתמש גם ביום וגם בלילה, טוב, הדרך, כמו שאומר רבי יעקב, להתכסות ושמחה, זה בלילה, לא ביום. זה שלקחת פעם אחת, שמת עליך, לא אומר שום דבר. אבל יש כאלה לומשים, למשל פרק. פרק הזה גם יש לו ארבע כנפות. אחד מהזה עושים אותו עגול. למה? בשביל הדבר הזה. אז אמרתי להם, אני הלכתי, עשיתי צמר, טלית צמר, ולקחתי את הטלית הזאת,
צבעתי אותה בצבע צהוב. צהוב יפה, מטלי, בננה. אתה מכיר מה אני מדבר? צהוב לגמרי, צמר, צהוב, הבקט של ארבע כנפות צהוב. טוב, אם הסתכלו עליי כאילו נפלתי מהירח, אבל לא נורא. אמרתי להם עכשיו, כיוון שזה צהוב כזה יפה, אני רוצה גם את הפטילות לצבוע בצהוב, של הצמר. אני יכול או לא יכול? לא, מה פתאום, תראה. אומר, כן. אדון אפרים. לא, אין תחלת. אין מה נעשה, אין לי את התחלת האמיתי עכשיו, לא יודע מה הוא. מסופק, אולי אדמו מירת זין אמת, אולי ארגמון כאק הוציא ממת. בינתיים שב ואל תעשה, התחלת אינו מעכב את הלבן. תחלת אני חייב לשים. שם תחלת, אבל הלבן לא משתלב לי טוב עם הצהוב, אני רוצה את זה גם צהוב. אסור ואין הגבלה. מה הבעיה? אני לא יודע, אני שואל מה. הם לא ענו לי תשובה, באתי לפה, אמרתי פה בטוח יענו לי תשובה. אסור לצבוע. כתוב בראשונים, מביא את זה מרן בבית יוסף בהלכות ציצית, שמהודר לצבוע את הציציות, הפתילות, בצבע של הבגד. מהודר. הבגד בצבע ירוק, הפתילות באיזה צבע? ירוק. טוב? הבגד עכשיו בצבע טורקיז, באיזה צבע אנחנו נצבע את הפתילות? טורקיז, רק נהגו העולם ללכת בלבן. אבל אם עכשיו אני רוצה, זה הידור מצווה. הדברים האלו לא כתובים בפרשת ציצית. כל אחד מאיתנו מיושבים פה, צדיקים, אומרים כל יום פרשת ציצית. עכשיו סיימנו תפילת ערבית ברוך השם, ואמרנו לדבר בני ישראל, עשו להם ססרית, טוב עשו להם ציצית, אבל מה ציצית? איך זה הולך הציצית הזאת עכשיו? יש גודל מסוים ומכל גודל שם ציצית. 48-72 אינץ'. לא, סנטי, סנטי. אני לא יודע. אם כבודו אומר אני מסכים. סנטימטר, אמת. או, חזק וברוך, בתפילין, יש לנו הלכה למשה מסיני, אבל שלא יצעקו עליך חזק, למה יש חילוק בין הבתים לבין הרצועות. אז שלא יעשו לך לינץ', כבודו לא כזה טוען. לא יעשה צהוב שחור, כי זה מזכיר קבוצה מסוימת, אין כאן עניינה, אבל ייזהר מאוד, למה? אם אדם לומד לפעמים, הוא רואה מישהו עושה דבר שהוא מוזר, הוא אומר לו, איך אתה עושה כך וכך? שידע, קודם כל אם ההלכה אומרת כמוהו, אז הוא סתם מבזה אותו. שתיים, לפעמים, אולי לא נפסק הלכה עד הסוף כמוהו, אבל יש פוסק שאומר כמותו, בטל ממנו מצווה תוכח, תוכח את עמידיך. כיוון שיש לו פוסק, לסמוך עליו. אגב, לגבי אצל הרבינו, כתוב, אפילו שיש את המרן שפוסק, המרן בעצמו כותב, אם יש מנהג, מנהג את מה שאני פוסק, אז תלכו לפי המנהג. היום אסור ללכת עם צבע, גם אם שמרן כותב, היום אסור לשים צבע בפתיליות, בפתילים של הציצית, בגלל המנהג שנוהגים, ומי ש... לא, אתה שואל עכשיו בן אדם, תגיד למה אתה הולך עם לבן? הוא אומר, למה? זה מה שיש בחנות. לא. זה המנהג, מי האז ועד... אז אתה שואל אותו, אומר לך לא מנהג, אומר לך זה מה שיש בחנות. אומר, הדבר היחיד שהיה זה תחלת. והוא שאל, למשל היום, ללכת עם תחלת. הולכים עם תחלת פה? חם יעקב היה הולך? תלית קטן. או, תלית קטן. למה תלית קטן? נו, אז למה? איזה לעז יש? אני אגיד לך, אני שאלתי את הרב מימון, ראש הישיבה של כבודו, ראש ישיבת איזה? תורת משה. שאלתי אותו, יש לו קונטרס על התחלת. אז אני שאלתי אותו, אם יש בזה מוציא לעז על הראשונים. אז הוא אמר לי, לא אומרים מוציא לעז על הראשונים, אלא בדבר שהיה בזמן הראשונים ולא קיבלו אותו, ואתה עכשיו רוצה לעשות חסידות על גביהם. אבל כשעכשיו נתגלה ארגמון כקוצים, כל הגדולים שלמדנו אצלהם בפורת יוסף הם לא בן החיים. לא היה להם אפשרות לראות את הדבר הזה בכלל. אז אין לי שום עניין. ודאי שבדבר הזה לא מוציא לעז על הראשונים. עכשיו זה נתגלה, ועכשיו אפשר להדר בדבר הזה. בבקשה, הוא אוחז. שזה התחלת האמיתי. כן, 300-400 מטר רק הפתילות. בוזו כסף, בוזו זהב,
אם אדם זוכר, בא אליי מישהו, אמר לי, תשמע, לא מצאתי שום עצה שבעולם נגד זה שיצר העריות מכרסם בו כל כך כשהוא נשוי עם ילדים. והיצר הזה מכרסם בו. אמרתי לו, ציצית, הגמרא מנחות ממדלת אומרת שזה מצליח למנוע בן אדם. אתה אומר לי, אני שם ציצית, צמר חם לי ולא מצליח לי. אמרתי לו, תחפש כל החומרות שיש בציצית ותחמיר במצווה הזו. גם אם זה אומר לקנות עכשיו ארגמון כקוצים. לך, תקנה, שים תחת הבגדים, לא צריך לעשות פרסום מניסה. גם ככה את הספרדי, אנחנו לא מוציאים החוצה. תעשה, וראה זה פלא מרגע ששם את זה, כמעט לאשתו הוא לא מתקרב. שמעת? כמעט ביטל פריה ורבייה. פלא פלאות. זה אדון אפרים פלא. ולא תטורו, ולא תטורו, כתוב בפרשת ססית. אכן אמרתי לו, אוי ואבוי אם יפרוש. יום. לא לפרוש. תעשה מה שצריך, התחייב. וגם נשבע בתקיעת כף חמורה ובנקיטת כף חפץ וקיים את כל האמור, נכון? מי יכול להגיד, חס ושלום, תחייב בכתובה, 3 מדאורייתא ו7 מדרבנן. שבוע שאל אותי אחד התלמידים, הסבירו לו מה הוא חתם בכתובה. הוא אומר, אני נשוי 25 שנה, רק עכשיו הסבירו לי, זה הכל היה בארמית, אני גם שתיתי קצת לפני כן. לא בדיוק שמעתי מה הוא אומר, תחתום פה, חתמתי. רק השבוע למד כתובות, פתאום כתוב, מה היא התחייבה? הוא אומר, אני לא זוכר שהיא חתמה. אז היא חייבת במשהו או לא? חכם יצחק, מה היא חייבת? חתומה, הוא אומר לי, היא חתומה? הוא אומר, אותי, החתימו. אז מה היא חייבת? יש פה, תשמע, יש פה הדרת נשים. שמעת מה הוא אומר? נכבס, לנקות, לבשל, לחוץ את הרגליים, תראה לחוץ את הרגליים, תשמע, יש פה מוכתר גדול לשם. לא. לבריאות. לא, אני לא מקבל את זה. היה רב דוד פה, עליו השלום. אמר, אתה חייב לשחק כמו מלכה, אתה תהיה מלך. אז הוא שואל, עכשיו היא רוצה לחוץ את הרגליים, לתת לה? לא. נפריים אומר לא. אז המשנה בכתובות פרק ה' משנה ה' כתוב שם ואלו מלאכות שישא עושה לבעלה, כתוב אמת, אבל לא מחתימים אותה. כמו שלנו יש חיוב להתחתן, לאישה אין חיוב להתחתן, אבל מכל מקום, עצה טובה כמה שמנה שישה לא תשב לבד, והרצון של האישה יותר גדול משל האיש להתחתן, תב למיטב תנדו מלמיטב ארמלו. אז אמרתי לו, זה שלא אמרו לך, עכשיו אתה תלמד מה אתה צריך לעשות. הנה תראה מה כתוב, ענה בממרא ובסיעתא דשמיא, האזון והפרנס והיקר והחסה, והסובר את היחיד, כי לך גוברין יהודאין דפחין ומוקרין נשיון בקושטא, נכון? התחלנו להסביר לו מילה מילה. אחרי שהבנת הכל, יופי. אחד מהם שער כסוד ועונה. אתה חייב לתת לאשתו, שער כסוד ועונה. אתה לא יכול לפרוש. זה דאורייתא, ועוד שבעים דרבנן. לרפות ולבדות אם נשבט וכולי כל הדברים. ללמד אותנו. אתה קורא כל יום שמע ישראל, אומר פרשת ציצית, ולא תטור, רואה שם גריש. טוב, הערכנו בזה, אבל תכלס, יצאנו עם בית הכנסת. העיניים שמורות או לא שמורות? כי אם לא שמורות, לאדם יש סכנה. אז אם ציצית, זו הפרשה שנבחרה לשים בתוכה ולא תטור, ובגמרא מנחות במדלת מספרת על אותו תלמיד שנסע מעבר לים ורצה לעשות מה שבא לעשות, הוא כבר היה כמעט עבירה והוא פרש, אמרה לו, מה מום ראית בי? הוא נשבעה בגפה של רומי. מה אמר לה? אמר לה, מימיי לא ראיתי אישה יפה כמוך. הוא נשבע בעבודת בית המקדש. העבודה הוא נשבע. לא במפלגה להבדיל. הוא נשבע בעבודת בית המקדש, לא ראה אישה יפה כמוך. מישהו אמר שבגלל זה, בגלל שהציצית שומר את הרבן, חזק וברוך. לכן כתוב, לכן כתוב באחרונים שהיה סגולה שהאישה קונה ציצית לבעלה. חתונה. יש כאלה, איפה זה כתוב? האמת שזה סגולה, סגולה טובה.
סגולה למה? שישמור את העיניים שלו רק בשבילה. שמביאה לו את הציצית, נגמר. לא, מה ששמים את הציצית, זה הרב, איך הרב יכול להחזיק את זה? אז הוא אומר, הבואו ארבעה גבוהים, רוצים להתחתן השנה. אמר לי, יהודי כבן 39, הרי אני כמעט בן 40, ומגיל 18 אני מחזיק את הליטות כי אני גבוה ולא התחתנתי. אז אמרתי לו, כי אם תתחתן, מי יחזיק את הדלית? אבל אז מה לעשות? תקבל על עצמך שגם אם תתחתן, תחזיק את הדלית. הוא אומר לי, מקבל! שלושה חודשים אחרי התחתן. ועד עכשיו הוא מחזיק את הליטות. שווה, לא? הוא תמיד אחד, שאני מחזיק את זה, ואני גבוה. מצוין. לפעמים, האדם לוקח מתוח מדי את החיים, צריך לשחרר אותו טיפה. אל תהיה כזה רציני, תשתחרר קצת, בורא העולם יאיר לך פנים, תחייך, יחייך לך גם כן. אז זה בתוך הפרשה הזו של הציצית יש ולא תטור. והיום מי יכול לומר, זיכיתי ליבי, הלב שלי מעולם לא טר אחרי העיניים, שום דבר, שמור, קשה מאוד. ואולי יש אחד קדוש, שניים קדושים, קשה מאוד. רחוב היום, בעוונות הרבים, צריך ניקיון. צריך שמה כל מיני נשים צדקניות שעמדו ותנו למי ששכחה להתלבש בגדים ארוכים, בכבוד. כבודה תשים ועוד אחת ועוד אחת, זה בעיה. אז איך אנחנו נשמור את העיניים שלנו? יש לנו שמירה נקראת ציצית. אתה תשים כל תצדקה שבעולם בהידורים של הציצית, כדי שחס ושלום לא תבוא לידי כישלון. אין בעולם טעם מר כמו הטעם של עבירה בקדושה. יש הרבה טעמים מרים לעבירות. אבל אולי הטעם המר ביותר שיש זה אנשים שמסכנים נופלים בקדושה, אתה רואה אותו שהוא מריר, מסכן. רואים את זה. אתה רואה בחור כזה שאין לו טעם כל כך. לא בלימוד תורה ולא בתפילה ולא ביידישקייט, כלום. אתה רואה אדם שאפילו נשוי. מגיע לבית הכנסת כמאולץ, בוא לפה, מה קרה? כלום, מה קרה רב, הכל בסדר, איך הכל בסדר, ככה מתפללים? כמו בול עץ עמדת, מה קרה? איפה העיניים שלך הלכו? אתה רואה דברים? אמרתי לו, תוציא לי את המשקפיים, אני לא רואה מחצי מטר. איזה רואה דברים, צא מהשטויות של הבבות. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. מי שזן את העיניים ממה שאינו שלו, כל החשק שלו הולך לשם. אומר הזוהר, הוא מאבד חמיד ודאורייתא. את החשק של התורה הוא מאבד. הוא מאבד חמיד ודתפילה. חמיד ודחסד. הכל הולך לאיבוד. זה הפרשה שלנו. כתוב ברבותינו, שהפרשה מתחילה ויתורו את ארץ כנען, ומסתיימת ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לומר לך שהעיניים הללו יכולות לטעות שהן הולכות ומסתכלות איפה שלא צריך. אם אדם עכשיו מסתכל איפה שאסור, יכול לגרום לו חס ושלום סכנה גדולה בתוך הבית. פעם כדי לחטוא בן אדם היה צריך ללכת עד למרכז הארץ, לחפש איזה מקום שלא מכירים אותו. היום יש לו איזה פלאפון קטן בכיס, הולך איתו לכל מקום. בטלפון הזה לא שבע תועבות מצרים, 7 מיליארד תועבות מצרים. הרב פינקוס עליו השלום כותב שכמה אנשים היו מזהירים את הילדים הקטנים שלהם מרשות הרבים, שומרים אותם בבית. כשאתה ברשות היחיד בבית, אני יכול לשמור עליך. אל תצא ברחוב. בפרט במקום מיני מקומות שהרחובות היו לא כל כך נקיים מאנשים שהם לא הגונים. עבריינות, אלימות וכן הלאה. אז היו זהירים מזה. אומר היום, מרגע שהומצא המחשב הזה והאינטרנט בתוכו, אדם בלחיצת כפתור חושף את הבן שלו לרשות הרבים של מיליארדי גויים מתונפים בכל התינופים של העולם. ומה יעשה הבן הטהור הזה עם העיניים הזכות, שעד לפני כמה שנים היה בבטן של אמא, מלאך נמצא איתה בבטן ולמדים אותו כל התורה כולה. עכשיו הוא יצא לפה, גם ככה קשה שהמלאך הלך. הוא גם צריך עם העיניים האלו מסכן לפלס דרך באפלה הזאת. כמה זה קשה. לכן, אבא חכם, שמבין מה האחריות לגדל ילד, מסלק מהבית כל מפגע כזה. זה מפגע רוחני קשה מאוד. כל מיני אפשרויות גלישה ואינטרנט, וסרטים, וצרות. ובפרט, לפעמים הוא אומר לך, תשמע, הוא רואה רק חדשות, אבא.
הילד רואה רק סרטים מצוירים. אני יודע דבר אחד, שמרגילים את העיניים מסתכל על מסכים, אז קודם כל, גם אם בהתחלה לא ראית את הדבר שהוא אסור, המוח מתנוון והלב כבר עושה את המחיצות. כבר אני מקבל את זה בשלוות נפש. אבל הדבר השני הוא יותר קשה. פעמים אדם רואה רק חדשות, ושם פתאום מראים איזו כתבה על איזה ראש ישיבה, על איזה רב גדול בישראל, והם מדברים עליו בזלזול. אז בהתחלה עוד אתה יכול למחות בינך לבין עצמך, אחרי זה נחלש, ואז יש לאדם סכנה, כי הוא נכלל במה שאמרנו, כי דבר השם בזהב את מזוותו אפר. זה מי שמבזה תלמידי חכמים. אם אדם שמע ביזיון ולא מחק הראוי, נטבע, כמו שהגמרא מספרת על רבי אלעזר ברבי שמעון. הוא שמע ומחל לא כמו שצריך, יצא תולעת מהאוזן שלו אחרי בדירתו. להבין את זה. זה סכנה. הוא קורא עיתון, ידוע שהם היו הולכים הכתבים במוצאי שבת, בית הכנסת היזדים. עומדים ליד החלון לשמוע מה אמר מרן שר התורה רבן עובדיה, שלמחרת הם יוכלו מה לעשות? להוציא כותרת כבר בלילה. היו כותבים את השם שלו בעיתון בלי הרב לפני כן, השם שלו נקודותיים, ומנסים למצוא איזה משהו. גם ברדיו, ביומן ברדיו היום מדברים מה שהרב אמר. על הרב. כל פעם היה מגיע איזה אחד, איזה כוכב אחר. מה אמרו בעיתון שהרב אמר אסור לחטט באף בשבת? שרי הרב שזיכה עכשיו את כל החילונים לקרוא דבר הלכה. רק העיתון הזה אולי צריך גניזה. כן הרב? צריך גניזה? לא, לא צריך. אבל באמת זה הלכה? זה הלכה. אז למה לא צריך גניזה? אמרתי לו, תראה, ספר תורה שכתבו גוי, יגנז, אבל כתבו מין? ישרף. עם השמות הקודש. ישרף. וזה אפיקורוס. הוא לא עכשיו בא ללמד אותנו הלכה. מה הוא רוצה? לקנטר, הוא רוצה לפגוע, הוא רוצה להראות עכשיו כאילו חס ושלום. התורה שלנו מדברת דברים שהם חס ושלום, לא צריך להגיד. לא שומעים. הרב סלמן היה פעם בשביל לעשות טעות כידושים, אז הוא ביקש ממנו, הרב משה היה ילד בן 10, ביקש ממנו, אמר לו בואו, אני רוצה לבוא איתך. לא הסכים, בסוף לקח אותו, ואומר כל החתונה הוא היה מתחת המעיל, סגר אותו תחת המעיל. אתה אומר, היה קצאת יותר צנוע מהיום. כן, ואז שם אותו תחת המעיל, שחרור הביתה. אוי, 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 אוי. היו שומרים על הילדים בקדושה, יודעים שהעיניים הללו כמה הן רוחניות, גם הן צריכות אחרי זה לראות, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון, כותב הגאון הקדוש רב אהרן רוטה, תדע לך שעין כנגד עין, כל פעם שהורדת את העיניים כנגד זה תזכי לראות את השכינה עוד פעם. וכל פעם שאדם מוריד את העיניים מדברים שהם אסורים ברחוב או בכל מקום אחר, יורד השם יתברך מהשמיים כביכול מנשק אותה עפעפיים ואומר זה שלי. האיש הזה שלי. מה כתוב על עשיו? וישא עשיו את עיניו וירא את הנשים ואת הילדים. מעניין? מעניין איך הוא ראה? לפה לפלאות. זה מה שהוא ראה. כל אחד ואיפה העיניים שלו. בדרך שאדם רוצה ללך, בוא מוליכים אותו. אדם רוצה בדרך טובה, דרך טובה, רע רע. לכן בפרשה הזאת באמת נהוג בכל השנים לדבר על המרגלים, לדבר על ארץ ישראל, לדבר על המחושש. היום החלטנו לדבר קצת על הדבר הזה שנקרא ביזיון תלמידי חכמים, כי כל רגע שהאדם נזהר בדבר הזה, את כל הזרע שלו קדימה הוא מקדש. פתאום הנכד שלו מקבל סיבוב, רוצה להיות תלמיד חכם חזק. איך נהיה? סבא שלך שומר על הפה שלו, אבא שלך שומר על הפה, לא מדבר שרה בשום תלמיד חכם. אומרים לו, האדמו"ר הזה, אומר, קודש קודשים. אבל אתה לא מהחסידות שלו, מה זה משנה, קודש קודשים. והרב הזה קודש קודשים. אבל הוא ליטאי, ליטאי קודש קודשים. וזה ספרדי, קודש קודשים. לא מדבר על אף אחד, הוא לומד תורת השם נגמר. התורה שקיבלנו וצועקים, וזאת התורה
לא מפורש בכל ההלכות, כמו שראינו עכשיו בציצית כמה הלכות, לדוגמה. כתוב את הדברים בצורה שהיא נסתרת. מגיעים תמיד החכמים, לומדים את הדברים בצורה תורה, בצורה הגונה. אשריהם ואשרי חלקם. כן. אם יש מציאות כזאת שיודעים שהדברים שלא ממשיכים ורוצים להזהיר את הציבור, אם רוצים להזהיר את הציבור, ודאי שמותר. שאנשים יזהרו מהדבר הזה. סתם לדבר, אין נפקא מינה. אבל אם יש אדם שהוא מסוכן לציבור, והוא קורא לעצמו רב, ועדיין מסתובב חופשי, צריך להיזהר ממנו, להזהיר. אז אם שואלים, יזהיר, אבל לא יעשה מזה פולמוס ולא ייתן לשם המתלקחת של היצר הרע לבוא ולהפיץ. אנחנו מסיימים בברכה נאמנה לידידנו עוז יתרו בנסקה, שיש לו עליה ליום הולדת. שיהיה לו בשעה טובה עד 120. בבר מצווה שרו לך, מה כהלות העם ברכו אין. לא יודע איפה, אני יש לי. איפה המשקה שלך? בלי נדר, אולי שבוע הבא יביא סוכריות. בלי נדר. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. והיה מן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לסבות את ישראל. לפיכך ריבה לתורה מפני שנאמר, אדוני חפץ.